אני עדיין זוכר את הריח, את העשן שעלה מהחדר. זוכר את זה? זה לא שהם שרפו את המועדון, הם שרפו את הסיפור, כמו חתיכת עיתון שהיה בה רק זיכרונות. הם שרפו את ההישגים, הם שרפו את החלומות. אל תתבלבל, מהמגרש שלנו נשאר רק שדה קרב. אני זוכר איך הילד שלי יסתכל עליו מקלל. אם זה כדורגל, אחי, תתחיל להתפלל. וואלכ, אני אומר לך, טהורה, לא טהורה. אבל אם זה מה שנשאר מאהבת חיי, יאללה ביתר, וים של דמעות בשתי עיניי, אז כוס הומו ויאללה ביי. אגב, אתה זוכר את הרגעים האלה? את הפעם הראשונה שהלכנו לטדי, פעם הראשונה שאבא שם לך צעיף על הכתפיים, הפעם הראשונה שגזרו לנו כרטיס בכניסה, את הפעם הראשונה של שלשבחי ירושלים, עין לציון, אני אוהב אותך ביתר. תזכור, תזכור, חביבי, לפני שיהיה מאוחר. זוכר את הפעם הראשונה שהסתכלנו אחד לשני בעיניים? ידענו שזאת לא ביתר ולא ירושלים. יש לי צמרמורות עד עכשיו כשאני חושב על זה. רבאק, את הקבוצה שלנו אף אחד לא אוהב על זה.